לא, מצוין, אני מחזיק. היה, תודה. וואי, נשאר. יישר כוח, מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב הגאון רבי אלמוג הלוי שליט"א, חזקנו ברוך השם. לעילוי נשמת משה בן ראובן ושרה, מרדכי יהושע בן צבי אלימלך, וכל נפטר עמו ישראל תהא נפשם צרורה בצרור חיים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בן פרת יוסף, השם ישמח אותך. קהל קדוש ונכבד, יום הבוחר בשעה טובה, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אמנם קהל קדוש ונכבד ב10 בלילה נהיה קצת במתח, מה התוצאות, מה המדגמים, מי נבחר, מי ירד, במתח לתוצאות. אבל עכשיו קהל קדוש ונכבד יש לנו תוצאות אמת עם המון המון יישר כוח וכפיים. מושב בן זכאי בוחר בתורה, קהל קדוש ונכבד, באמת מזל טוב ויישר כוח גדול. זו הבחירה הנכונה, זו הבחירה שכל השנה כולה ברוך השם מלווה את המקום הקדוש הזה. לעין רעות לא באים, כבר כוס תפוזים, תה זה ראשי תיבות תחיית המתים, זה לול, אז תרנגול הודו, גם לעין רע ישתבח שמו, הכל יש בשפע הגדול הזה. הרב רבי אלמוג היקר דיבר על עניין של לשון. זה מזכיר לי פעם איזה זוג הגיעו לאיזה מסעדה, הביאו להם לשון לאכול, רק המלצר הולך, האישה אומרת לבעלה, סרק לה איזה לשון לא מבושלת טוב, על הפנים, מולה שתקי זה לשון הרע. כמה לדבר טוב, כמה לדבר רק ברכה, כמה בבית לעודד. אני תמיד סיפרתי, אישה הכינה לבעלה קציצות, אמר לו, בעלי איך קציצות? אמר לה, הקציצות שלך טעימות כמו המן שירד לעם ישראל במדבר. אמר לו, מה עד כדי כך טעים? אמר לה, כן, 40 שנה אותו טעם. יש דבר שהוא להלל, לשבח, לעודד. אמרה לו, לפחות מנה ראשונה צחקת עליי, אבל מנה שנייה תן לי ציון על הבשר 101 עד 100. טעם קציצה? אמר לה, איזה 100? 101. אמר לו, מה אל תגזים עד כדי כך? אמר לה, כן, 101 זה מד אמבולנס, תזמיני מהר, לא יודע מה שם בפנים. כמה אישה טורחת, כמה עומלת, וזה קהל קדוש ונכבד. היום הקדוש הזה זה גם יום הבחירה שאדם בוחר בעזרת השם. חוץ ממה שצריך בחוץ, יש קמח, יש תורה. דרך אגב, אמר לי רבי אפרים להגיד, לא לשכוח, מעטפה צהובה זה לרשות העיר, מעטפה לבנה זה למועצה, ומעטפה עם מזומן אליי. יש דבר הכל בעזרת השם לבחור, הבוחר בתורה ובמשה עבדו. צריך בתורה, אבל גם איך אומרים? צריך קמח תורה כדי שבעזרת השם נצעד והתורה תעלה מעלה מעלה בעזרת השם בכל המעלות כולן. נפתח עם רבי יונתן אייבשיץ, זכר צדיק וקדוש לברכה. מוסר השכל קרא ליום הקדוש הזה, כולם מכירים. רבי יונתן שהיה קטן, היה שובב גדול, תמיד אוהב להתווכח עם הכמרים. יום אחד הכומר בא אליו, התווכח איתו, ורבי יונתן פייק. אמר לה, הכומר הילד שלא תבלע אותי. הוא לא שתוק, אסור לאכול חזיר. ממש היה תוקף חזק. יום אחד אבא שלו אמר לו, יונתן, תקום מוקדם לתפילה, תקום. אבא קשה, אבא מחר. אחרי איזה חודשיים 3, קם מוקדם לתפילה עם אבא. רק הוא יוצא מהתפילה, הוא מוצא בחצר בית הכנסת $100. אמר לו, אבא שלו, ראית? קמת מוקדם, קיבלת $100. אמר לו, אבא מסכן זה שקם לפניי, איבד $100. היה כל כך. אז קהל קדוש ונכבד, שהוא היה גדול, אהב להתווכח עם הכומר. והכומר ישב מולו ברכבת. אז כאן כורדים לא נעים, הזכרת לי רכבת רבי אברהם. היה לי איזה שכן כורדי, בעל הבית כולו משוזף. כמו שאמר כבוד הרב, מה שאומרים על עדות, זה רק על הגויים, נכון? כי כל עם ישראל, כי כל העדה, כולם קדושים, הכל כורדים, גרוזינים, הכל ככה, רק לחיוך. היה כורדי בא כולו לבית משוזף. אשתו אמר לו, למה אתה שזוף? אמר לה, אל תשאלי, נסעתי ברכבת 4 שעות, כל הדרך, השמש הייתה עליי, לא יכלתי. אמר לו, אז תהיה ברא, היית מתחליף עם אחד הנוסעים. אמר, לא יכלתי. אמר לו, למה? אמר, נסעתי לבד ברכבת. לא היה עם מי להתחליף. אז קהל קדוש ונכבד רבי יונתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר, אני חייב איך אומרים? חייב לעשות משהו לפני איזה רעיון שהכנתי משהו מדהים. אני חייב לעשות משהו לכומר. מחילה כבוד הכומר, אני יוצא 2 דקות ואני חוזר. יצא רבי יונתן לאן? לכרטיסן. אבל לא כבוד הכרטיסן,
תפילת מנחה, מי שעדיין לא התפלל, עכשיו יש מניין קהל קדוש ונכבד בחוץ, חזקו ואמצו. רבי יונתן אמר לכומר, אני יוצא כמה דקות, מחילה מכבודך. יצא לאן? לכרטיסן. הוא בא לכרטיסן, אמר לו, כבודו, תנקב לי עכשיו. אמר לו, למה? אני בא עוד מעט לביקורת. אמר לו, לא, אני רוצה שתנקב לי עכשיו, שתבוא לי ביקורת. הכומר ישלם ואני לא אשלם, להוציא לו את העיניים. שאני לא משילמתי והוא משלם. אמר לו, חזק וברוך. ניקב לו את הכרטיס, רבי יונתן חוזר למקום שלו. תוך כדי מגיע מי הכרטיסן לביקורת. שלום עליכם כרטיסים, הכומר מסכן מנקב, ורבי יונתן עושה לו ככה. חזק וברוך, יצא, רק הוא יוצא. הכומר כולו אש. זה לא גנומי, זה לא אנושי, זה לא הרמוני, זה לא מכובד. אמר לו, מה קרה? למה אני שילמתי ואתה לא? אמר לו, רבי יונתן, אתה לא יודע? כל מי שמתעסק באחד הדתות, פטור, קייס, אפיפיור, שייך, כומר, פטור זה מבחינה חוקית. אמר לו, היה חבל שלא ידעתי. אמר לו, הרב, לא לדאוג. ב4 יש רכבת חזור בעזרת השם, תעלה בלי ניקוב. הוא קהל קדוש ונכבד, רבי יונתן ברח לו, הוא יושב ב4 בלי כרטיס, בא כרטיסן שלו מעליכם, כבוד הכומר, כרטיס. אמר לו, מה זה, עיצוב שיער ז'קי? מה זה הפרסומת הזאת? אמר לו, אמרו לי, לא משלמים כומר. אמר לו, מה פתאום, איזה שטויות. עשה עליו כתבות בעיתון, אומר, וואו, רק אני תופס את הרב ואני עושה לו. למחרת תופס את הרב. אמר לו, הרב, איזה בושות עשית לי. אמר לו, מה קרה? עליתי לרכבת אמר לו, תגיד שהכרטיסן עלה, מה עשית? הוא לא עשיתי ככה, הוא לא טיפש, בחזור עושים ככה. קהל קדוש ונכבד, כמה כוח צריך לתת ביום הזה לתורה, כדי שחד ושלום לא נלך אחורה, אלא בעזרת השם, רק נצעד קדימה, ואם יש קמח, יש תורה. וזה הרעיון שאני רוצה להגיד עכשיו. השבוע, קהל קדוש ונכבד, קראנו בפרשת השבוע, הכנסת אורחים הגדולה ביותר שהייתה אי פעם. מי זה היה? אברהם אבינו עליו השלום, והוא יושב פתח האוהל, הוא יכל לשמוח, יכל לחייך. אני פטור, למה צריך הכנסת אורחים? היה לי פעם איזה שכן, מה זה קמצן? היו 2 מקרים איתו. הוא אמר לחבר שלו, אני מזמין אותך לארוחת ערב, תגיע אליי, ניגר בקומה 8, למטה תלחץ באינטרקום 738, זה הקוד הסודי, תלחץ עם המרפק 73. אמר לו, לא עם המרפק, לא עם הידיים. אמר, מה, סליחה, אתה בא בידיים ריקות? עוד אמר לו, תביא מתנה. שבאים להתארח, לא מתנות ולא כלום, באים ברוך השם לשם שמיים. אותו אדם, באמת קרה איתו משהו מדהים, בערב חג. היה לי אשתו יום הולדת, אמר לה, מה את רוצה כפרה עליך? או כסף מזומן, או קניתי טלפון חדש, הכי מחודש. היא אמרה, קמצן, כמה כסף ייתן לי? 10 שקל? אני רוצה את הטלפון שלך החדש. אמר לה, תרשמי 058-765, נתן לה את המספר החדש. לתת כל הברכות בעזרת השם, בזכות השפע לאישה. אברהם אבינו זכותו יגן עלינו אמן עליו השלום, מכניס אורחים. בתלמוד ירושלמי, שמשה רבנו עלה למרום, מי היה מעכב בעדו? המלאכים. בתלמוד בבלי כולנו מכירים שמשה רבנו ענה להם תשובות. איזה תשובות? ענה להם, מה, התורה לא שייכת לכם, לא תלך, לא תרצח, לא תנאף, לא, אין לכם כלום. אבל בתלמוד ירושלמי יש תירוץ אחר. שמשה רבנו כביכול לא ידע מה לענות למלאכים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שם פלסטר פניו של אברהם אבינו על משה ואמר למלאכים, מלאכים, אתם לא מתביישים? איך אתם רבים עם הבן אדם הזה? אתמול אכלתם אצלו, ויקח חמאה וחלב, לו 7 עוגות, 3 שאלות של חרדל. אתם לא מתביישים? ואז המלאכים הודו ואמרו, אדוני אדוננו, מאדיר שמך, בכל הארץ תוריד את התורה. מכאן למדו חז"ל, אם אין קמח אין תורה. אם אברהם אבינו לא היה נותן קמח ולחם ועוגות למלאכים, לא היה תורה, כי בזכות זה שהקדוש ברוך הוא החליף פרצופו של משה לאברהם. יש פה כמה וכמה שאלות, קהל קדוש ונכבד, ואני רוצה לצרף את זה ליום הקדוש הזה. יום קדוש באמת, כי כמו שאמר מורנו ורבנו עטרת ראשנו מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו אמן. כל אדם בפתק אחד קטן נותן כוח לתורה, מקוואות, חידושי תורה, תלמידים, זה הכל למענך. סיפר לנו רבי יהודה באשדוד, הוא אמר, אחרי 120 שנה איזה ספרדי עלה למעלה לגן עדן. אמר לו, למה אתה בגן עדן? אמר מרן, אמר, מי שמצביע למען תנועתו גן עדן. הוא יש שם איזה אשכנזי. אמר לו, בכלל מה אתה עושה פה? אתה ש"ס או ג', נראה לי אתה ש"ס. אמר לו, כן, אני בדרך כלל ג', אבל אני מההסכם עודפים. באתי לפה. אין, קהל קדוש ונכבד, גבולות לכאן ולכאן, הכל ברוך השם למען התורה הקדושה. כל מה שאדם עושה, השם מצליח בידו. יש פה כמה וכמה קושיות. אברהם אבינו, הוא חיפש אורחים, האורחים באו אליו. אברהם אבינו חיפש אורחים. כשאדם מתארח אצל אורח, לא נותנים לו חשבונית לבית אחרי כמה זמן, נכון? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים? בגלל שהתארחתם אצלו,
אתם מקבלים עכשיו חשבונית, מה החשבונית? תנו לו לבנים שלו את התורה הקדושה. ריבונו של עולם, מחילה, הוא רצה אותנו, אנחנו רצינו לברוח, הוא רץ אלינו. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, בכמה הם אכלו, בכמה סכו? כמה סכו? נעשה חשבון 3 שאים ועוד שאלה של כמה? ניתן דוגמה, 10,000 שקל. כמה התורה שווה? כי טוב שכרה מכל סחורה כי יקרה היא, מפנינים וכל חפצים, חפציך לא ישבו בה. אז מה כביכול המלאכים אומר להם הקדוש ברוך הוא? תנו לו את התורה, למה לבנה? בגלל שאכלתם אצלו, אבל אכלנו רק ב10,000. זה שאלה מספר 2. שאלה מספר 3, כמה מלאכים באו לאברהם קהל קדוש ונכבד? רק 3, כמה מלאכים יש למעלה? אין מספר. אז כל המלאכים יכולים להתלונן, ריבונו של העולם, בגלל 3 מלאכים הללו שאכלו אצל אברהם, אנחנו צריכים כביכול מה לעשות? לוותר? זה כביכול, יש כמה וכמה אריכות דברים בנושא הזה, אבל התירוץ המסוכם הוא קהל קדוש ונכבד, יסוד נפלא. הכרת הטוב, הכרת הטוב, הכרת הטוב, אין לו שיעור ואין לו שעה. לפעמים קהל קדוש ונכבד בריבית, אם הלוויתי לאדם 100, אסור לי לקחת 120 או 150, מה זה נקרא? ריבית מדאורייתא. אבל בהכרת הטוב מביאים מהתלמוד ירושלמי, זה המפרשים עליהם השלום, הכרת הטוב אין מחיר. הוא עזר לי ב100, שאני צריך להכיר לו טובה גם 100, לא? אברהם אבינו והמלאכים מלמדים אותנו אפילו שאכלתם אצלו ב10,000 שקל, אבל שהוא צריך איזה טובה, ואפילו שהיא שווה מיליונים, צריך לתת. איזה הכרת הטוב. קהל קדוש ונכבד, באמת צריך לתת לכל העוסקים במלאכה. אנחנו ברוך השם עומלים וטורחים, אבל מגיעים. אז באמת יישר כוח לאחים הקדושים, רבי אפרים, רבי עובדיה, שמזכים אותנו בעזרת השם בימים חשובים הללו, ובעזרת השם כל השנה כולה בשיעורי תורה. אז רק מה שחשוב דבר אחד, לבוא ולחזק בעזרת השם כדי שיהיה כוח וחילך לאורייתא, כדי להוציא בעזרת השם עוד דברים נפלאים מהמקום הקדוש הזה. 3 מלאכים הגיעו לאברהם. תשמעו עכשיו קהל קדוש ונכבד, איזה מהלך מאוד יפה ששמעתי, והוא מרגש מאוד. באו 3 מלאכים לאברהם ושרה. מי הם? מיכאל בא לבשר, גבריאל בא מה לעשות? להפוך את סדום, ורפאל בא לרפא את אברהם אבינו. יש פה 2 קושיות. אותו מלאך מיכאל, שהוא יצא מהבית של אברהם, הוא המשיך לסדום. למה? כדי להציל את לוט. לכאורה יש פה שאלה, אין מלאך אחד עושה 2 שליחויות. אם ירדת זהו עשית, כמו רפאל, רפאל אחרי הבית של אברהם עלה למעלה. קושייה שנייה קהל קדוש ונכבד, גבריאל, אם הוא בא להפוך את סדום, מה הוא צריך לעשות בבית של אברהם? מה עושה שם? תמתין להם בצומת סדום, תמתין למיכאל, תלכו ביחד. מה הוא צריך לעשות בתוך הבית של אברהם? יסוד נפלא. כדי לסגור את זה קהל קדוש ונכבד, נביא את הגמרא במסכת פסחים. לעתיד לבוא כתוב, הקדוש ברוך הוא יעשה סעודה לצדיקים, סעודה גדולה, אבל אחרי הסעודה צריך לזמן על כוס יין. אומרים לאברהם אבינו, אברהם, אבי האומה, תעשה זימון. מה אומר להם אברהם? אני לא יכול. למה? יצא ממני בן רשע ישמעאל? לא. יצחק בכבוד? לא יכול. למה? יצא גם בן עשיו. יעקב אבינו? לא יכול. התחתנתי עם 2 אחיות. משה רבנו בכבוד תעשה זימון? לא יכול. למה? לא נכנסתי לארץ. וכתוב בברכת המזון, על הארץ ועל המזון. יהושע בן נון? לא יכול. למה? ליהושע בן נון עליו השלום היו לו רק בנות, ובנים לא היו לו. אז אני לא יכול להגיד בברכת המזון ועל בריתך שחתמת בשרנו. עד שאומרת הגמרא, דוד המלך לוקח את הכוס, ומה אומר? כוס ישועות אשא ושם אדוני יקרא. עושה להם שם את הקידוש. לפי הפשט, למה דווקא דוד המלך? קודם כל רואים מפה חינוך הילדים. גם דוד המלך היה לו בן אדוניה, בן חגית, אבשלום, ובכל זאת הוא לא התבייש כמו אבות. למה? וזה נפסקה ההלכה. למה? האדם גם אם חס ושלום הבן יצא וסטה מדרך לא טובה, לא לדאוג. אתם יודעים, יש היום כדור, ריטלין, זה שעושה מקפץ בין הגבעות ומדלג בין ריטלין. אז איזה אדם, ככה סיפר לי, הבן שלו התקשרו אליו מהבית ספר, אבא, רצינו להגיד לך שהבן שלך מקפץ בעדר, לא יושב בכלל. עלינו להודיעכם, הורים יקרים, שהבן שלכם צריכים לשתות ריטלין, אז זה ריטלין. מה, הבן שלי ישתה, מה פתאום, זה גדול עליו. לא לדאוג, אומר המורה, אני כל יום אתן לו את המפתח של החדר מורים, ב-11 לפנות הצהריים יכין לי כוס קפה, יכין לי תה, יש שם תמי 4, ישתה כוס מים עם הריטלין הזה, הכל טוב, מבסוט? אם התלמידים לא יראו זה בסדר. חודשיים עברו, המורים מתקשר להורים, וואלה, הבן שלכם נהיה כמו כבשה תמימה. מכירים את הכבשה האלה עם הפעמון והעיניים כחולות? יושב ככה.
אני זוכר בסוכות השנה ראיתי איזה אחד מנענע את הלולב עם כבש. אתה לא מה זה כבש? אמר אם מחשיבו אתמול בלה לי את האתרוג בפנים. כמו כבש נראה. בואנה הורים יקרים תראו, אומר המורה, תראו איזה שפע, תראו איזה שקט, ראיתם עצה שלי? ההורים היו קצת ספקטים, בנינו היקר תגיד את כל האמת. שתית את הכדור או לא? אמר אבא ואמא נגיד לכם את האמת, התביישתי, פחדתי. אז מה עשית עם הכדורים? אמר כל פעם שהכנתי למורה נס קפה, שמתי לו את הריטלין בתוך הכוס. שהוא נהיה רגוע, מסתכל עליי בתור כבשה. זה קהל קדוש נכבד יסוד נפלא. לפעמים אדם מגיע לבית אחרי יום של לחץ, אז הוא גם מרביץ את הלחץ. או מורה מגיע ללימודים עם כל הלחץ והקרנה של אתמול. אדוני, רגע לפני מה אדם צריך לעשות? רגע מטר לפני העבודה לנתק מה שהיה בבית. מטר לפני הבית לנתק מה שהיה בעבודה, ואז האדם יהיה לו בעזרת השם שפע וברכה של סייעתא דשמיא. איזה מפעל באשדוד, מה זה המנהל שם קמצן? אמר לכולם מחר בשורות טובות, מחר מביאים כולם בגד ים. אמרו לו איזה כיף יום, כיף מחר, בגד ים. למחרת כולם הביאו בגד ים, אמר להם נו, יש ים היום? אמר לו לא, יש ים של עבודה. תתכוננו עכשיו, קמצן גדול, תלכו לעבודה. זה העבודה של האדם, תלך דרך סלולה מבורכת. דוד המלך קהל קדוש נכבד, למה דווקא לא נאה ולא יאה? כתוב בהלכה, בעל הבית בוצע ואורח מברך. דוד המלך הוא כביכול נקרא אורח. למה? כי הוא בא ממי? מרות המואביה, אז הוא נקרא אורח, לכן הוא אומר לי נאה ולי יאה לברך, זה לפי הפשט. אבל תראו קהל קדוש ונכבד איזה עומק בדבר. דוד המלך קהל קדוש ונכבד מרמז משהו בפרשה שהיה, שהמלאכים באו לאברהם ושרה ויאמרו אליו איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל. מה אומר רש"י? רצו לחבבה על בעלה. לחבב על בעלה, איזה אישה יש לך. דרך אגב מביאים חכמי לשלום בית, אומרים שיש פה מוסר גדול לשלום בית. איזה גיל אברהם אבינו היה באותו יום? 99 מחילה, ואשתו שרה פחות 10 שנים, 89. מתי הם התחתנו? הם התחתנו בגיל 25 הוא היה והיא הייתה בת 15. גם אחרי 75 שנות נישואין צריך לחבבה על בעלה, לא אחרי שנה שנתיים, אלא כל פעם לתת מילה טובה. או אדם יבוא מהצד, בוא'נה איזה אישה יש לך, איזה בעל יש לך, מעלה גדולה. הנה זה אדם ישב עם חבר שלו במסעדה, מתקשר לאשתו, ז'קלין אני מגיע לבית 10 דקות, תדליקי את הדוד, תדליקי את המים חמים. רק הוא מנתק, אומר לו חבר שלו, הלוואי עליי, איזה מלך אתה, מים חמים אתה אומר לאשתך אתה? הוא לא, מה אתה חושב, אני אשטוף כלים עם מים קרים? ולמעלה יש את מה שאומרים. גם אחרי עשרות בשנים זה תופס, לא לדאוג. רעיון מדהים. ויאמרו אליו איה שרה אשתך, למה? להודיע ששרה צנועה הייתה. מה זה עכשיו אכפת לי? כולנו יודעים, הנה ידעתי כי מה? כי אישה יפת מראה, הבנו כבר מהפרשה הקודמת. משהו מדהים. כתוב לו יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. מה דרשו חז"ל? יפה מאוד. מואבים למה לא יבואו בקהל השם? שעם ישראל היו צמאים ורעבים ובאו למואב, לא קידמו אתכם בלחם ובמים. עם כאן זה קמצן כמונה, אומר הקדוש ברוך הוא אני לא רוצה. אבל מה למדו חז"ל? שמואל הנביא אמר את ההלכה הזו, לא יבוא מואבי, אבל מואבית תבוא. למה מואבית מותרת לבוא בקהל? עליה אין קפדה, כי נשים אפילו גויות, איפה המקום שלהם? בתוך הבית. אומר דוד המלך שהוא עושה את הקידוש, מחילה. אני כל החיים שלי רק רמסו את כבודי, רק לגלגו עליו. מה אמרו תמיד על דוד? אתה לא שלנו חס ושלום, כמו שמעי שקילל אותו כללה נמרצת, המם של נמרצת מה זה? מואבי, אתה לא משלנו. אומר דוד המלך חס ושלום, אם תראו את שרה עליה שלום, סבתא של סבתא של סבתא שלי, היא כבר התחילה בעזרת השם את השושלת להיות איפה? בתוך הבית. וכאשר אני באתי מרות המואביה שגם הייתה צדקת וגם כל כבוד אהבת פלך מנימה, לי נאה ולי יאה לברך כי אני יהודי מתוככם. לכן הוא אומר כוס ישועות עשה. מה ראשי תיבות עשה? עשה שראשי תיבות איה שרה אשתך. הוא מזכיר את מה שהמלאכים אמרו, איה שרה אשתך. עכשיו שמיכאל המלאך אומר לגבריאל, אתה הולך להציל, אתה הולך להפוך את סדום, אני רוצה ממך בקשה אחת. איזה בקשה? להציל את אחיין של אברהם לוט. למה? מה קרה? אני הולך להציל מתי שהמשחית יש לו רשות? הוא אומר לא, אתה חייב. למה? כי שם כתוב שני בנותיך הנמצאות, מלוט יצא מלך המשיח. בשני בנותיו, מבת אחת, מה יצא? מואב. הוא אומר לו, אבל למה נציל אותו? על מה? אני יודע את ההלכה. אומר לו מלאך גבריאל, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. הוא אומר לו המלאך מיכאל, מואבי ולא מואבית. אמר לו תן לי ראיה שנשים באמת אפילו גויות צריכות להיות בפנים. הוא אמר לו לא, בוא אצלי לבית של אברהם.
ואז תראה מה זה שרה צדקת, איה שרה אשתך. עכשיו הכל ברוך השם מסתדר. מיכאל שהוא הולך להציל את לוט ולבשר את אברהם, זה לא שליחויות, זה אותה שליחות. כי אם יצחק ייוולד ויהיה לו זרע, אבל לא תספה בתוך המגפה שקרתה בסדום ולא יצא מלך המשיח, מה זה שווה ההמשך של הזרע? ולמה גבריאל מגיע לבית קהל קדוש ונכבד של אברהם ושרה? למה? כי לפני שהוא מציל את לוט הוא רוצה לראות מה הבית הזה הולך להיות בעם ישראל, הצניעות והקדושה. ועל זה אמר אפילו בלעם הרשע, מה טובו עליך יעקב בשכנותיך ישראל. קהל קדוש ונכבד, שמעתם על רבי שלום שבדרון? אחד מהמגידי שיעורים הגדולים שהיו בדורות הקודמים. פעם אחת הוא נסע במונית, אני זוכר לפני כמה שנים, איזה נהג מונית נסע, אותו בעזרת השם מקבלים את כבוד הרב עמרם משליטה, נוסע במונית, הוא לקח איזה בן אדם מאחורה. הבן אדם מאחורה רצה לשאול איזה שאלה, יש התקדמות שם רבי אפרים, תעדכן אותי בעזרת השם. הנהג מונית נוסע ומאחורה הנוסע דופק לו על הגב, שדמק נבהל הנהג מונית. אמר לו, שדמק, מה קרה נבהלת? לא עשיתי לך כלום. אמר לו, נגיד לך את האמת, תשמע טוב, אני היום פעם ראשונה בחיים שלי אחרי 40 שנה נהג מונית. אמר לו, אז מה? אמר לו, 40 שנה הייתי נהג בחברה קדישה, אף פעם לא הייתי מתרגל שמישהו נוגש לי מאחורה, פחדתי, זה פעם ראשונה. הוא רואה רבי שלום שבדרון יושב מאחורה, והוא רואה שהנהג מונית מסתכל עליו, במקום על הכביש, רק עליו. אמר לו, תגיד, אתה רוצה ממני משהו? נראה לי המונע עולה ומתעלה. אמר לו, אתה הרב של רבי שלום שבדרון? אמר לו, אני. אמר לו, הרב, אני מתרגש. מה קרה? לפני 40 שנה, כבודו היה אצלנו בקריית גת, ואיך הרב חיזק אותנו? אמר לו, איך חיזקתי אתכם? מה קרה? אמר לו, הרב דיבר, אני לא אשכח את זה לפני 40 שנה. לפני שחולצים את התפילין, הרב אמר לא לחלוץ את התפילין מיד. מה לעשות? לקרוא קצת עם התפילין, חוק לישראל, קצת משניות, לא ללכת. והרב אמר, אני זוכר עד היום, זה כמו ששותים וויסקי אחרי החמין. אחרי החמין כיף לזכור קצת וויסקי בשוב השם את שיבה ציון, קצת משהו, לשתות, משהו. אמר לו הרב, חזק וברוך, ואתה מיישם את זה? אמר לו, בטח, כל שבת אחרי החמין שותה קצת וויסקי. שאתה משהו, אמר לו, מה עם החמין? קהל קדוש ונכבד, היום הזה חולף, עובר, לצערנו אולי קצת, כמו שאמר הרב, דברי לשון הרב, ואולי קצת אחד ושלום איזה משברים בין אנשים ומועמדים, אבל כולנו יודעים שהיום אחרי, כולם חוזרים ברוך השם לדרך הסלולה, וזה בעזרת השם המטרה והאהבה שלנו שהתורה נותנת לנו, ואהבת לרעך כמוך. פעם איזה אדמו"ר צעק באמצע הקיגל, בלק! בלק! אמרו לי, שדמק, מה זה בלק? אמר, בלק ראשי תיבות, בא לי קוגל. נתנו לו קוגל. אחרי שאכל בלק, בלעם! בלעם! כבוד הרב, מה זה בלעם? אמר, בלעם ראשי תיבות, בא לי עוד מנה. הביאו לו עוד מנה, השתבר שמו, אבל הרב אמר להם, עכשיו זה הגשמייס. עכשיו נגיד לכם, תאריכו נייס. מה זה בלק ראשי תיבות? בלק ראשי תיבות, ואהבת לרעך כמוך. נקודה, שדמק לא משתדר. בלק, בית, זה ואהבת, זה בית. לרעך למד, אבל קו, זה קוף. אמנם בת קוף כבת קו, אבל בכל זאת זה לא מסתדר. אמר להם הרב, זה מה שרציתי להגיד לכם. ואהבת לרעך כמוך, זה לא רק מתי שמסתדר. גם מתי שלא מסתדר. הוא פגע בי, וקינטר אותי, ולגלג עליי, ובכל זאת מה? אני אוהב אותו כאהבת לבבי, זה קהל קדוש ונכבד, ואהבת לרעך כמוך, המסורתי ביותר. אז אני רוצה לציין ברשותכם בסיפור מרגש שקרה לפני שנתיים בירושלים. שנת תשע"ז, מוצאי ראש השנה. אתם יודעים, הקו החם, לא יודע אם סיפרתי את זה בפסח או לא, לא זוכר, ראיתי בהקלטה, לא סיפרתי, אבל אולי פעם שעברה ביום העצמאות, משהו מדהים. אתם יודעים, הקו החם של החרדים באוטובוס, מה הוא? 402. מה זה 402? בין בני ברק לירושלים. כל 2 דקות, תראו בלוח זמנים, יוצא אוטובוס. למה? בלי עין המשפחות, בלי עין המשפחה אחת, כבר אוטובוס, עוד אוטובוס, עוד אוטובוס, זה אוטובוס מהדרין. משהו מדהים. שם זה גם אוטובוס מהדרין, נשים אחורה, גברים קדימה. שם אסור לעשות רוורס. אם יעשו רוורס, נשים יהיו קדימה. לכן באמת רק ישר. גם שם אין פסי האטה בבני ברק. למה שלא יהיה ריקודים מעורבים? משתבח שם הכל. חבל על הזמן. משהו מדהים. כן? הכל זורם. אמר לי שם איזה אחד עלה לאוטובוס בגיל 100. בא לנהג עם כרטיסיית נוער. אמרו לו, הנהג מחילה, אתה בגיל 100, אתה עולה עם כרטיסיית נוער. הוא לא רק תראה כמה זמן מחכה בתחנה. ציפיתי לדודי, ממש.
אז קהל קדוש ונכבד, אגד צריכים לתגבר. התחנה בבר אילן מתמלאת. ממלא. אבל הייתה בעיה, התחנה השנייה מתמלאת אנשים והאוטובוסים עוברים על פניהם כשהם מלאים. היי, סטופיז! מלא, סטופי! מטלפנים, אדוני, אין תגבורת, בעיה, תחכו עוד קצת, וילדים מסכנים עייפים, וכולם בלי ענרה כבר שבעים, מהתפוח בדבש וראש של דלעת וכבש, וזה כבר רוצים לחזור לבני ברק. אחרי שעתיים נס גדול, מגיע לתחנה השנייה, אוטובוס ריק. סטופיז, אשמח סנזוכס, סטופ. כולם קפצו עליו, בשמחה אני ריק, אבל בעיה. אתם רוצים לבני ברק 402, אני 618 לנתניה. אמרו לו, כבוד הנהג, אתה רואה נתניה לא הולך. תשנה. אמר להם, אסור לי. אתם יודעים, נהג אם הוא ישנה, בחברה יש GPS, לוויין, הם רואים שחס ושלום אם הוא משנה, יש GPS. אתם יודעים, GPS זה של המרוקאים. אתם יודעים למה? GPS ראשי תיבות ג'ושוע פני שמאלה. יש את הבא שלנו. אתמול אשתי לקחה אותי באוטו, כתבתי וויז. אמר לי, מי הנהג? אמרתי לו, אשתי. הוא אמר, בכיכר הראשונה צא מהאוטו. נבהל, יש את הבא שבו נבהל. אסור לי לשנות. תשנה, אסור לי. בבקשה, תראה ילדים עייפים. אמר, יאללה, על החווה של הפרנסה, מה שבא בעזרת השם, שינה את הקו ל-402, לקח אותם כמה שהוא יכל. כל הדרך החסידים לוקחים את המיקרופון, רק מברכים אותו. יברכך השם ישמריחו, השם בנברכו ניקו, השם פעם בנברכו ישו, זמח סנזורס, ברוכס, פסוי סבס, רפואי, זיווי גימה, כל הדרך. אבל רגע לפני שמגיעים לבני ברק, אחד הנוסעים לוקח את המיקרופון, נהג, אפשר לשאול שאלה? אתה עוד דקה לא מכיר אותנו ואנחנו לא מכירים אותך. אולי מחר אתה מפוטר, לקחת על עצמך 7,500 שקל משכורת על קרן הצבי, איך עשית את זה? אמר, בואו אני אגיד לכם את האמת, עכשיו אתם תחזיקו מעמד. כשיצאתי מתחנה מרכזית לירושלים, אני במקור 402 לקחת אתכם לבני ברק. אבל כששמעתי בדרך, בקשר של הנהגים את הלחץ, אמרתי, וואו, אם אני מגיע לתחנה בתור 402, מה אני מקבל על הראש כל הנסיעה? איזה נהגים אתם? איזה רעים? מה זה, שעתיים? מה, אני צריך להתחיל את השנה אחרי נדרבה עם קפדות? אמרתי, כאילו שיניתי. כאילו עשיתי לכם טובה, אבל גם ברוך השם לא מפטרים אותי, גם קיבלתי ברכות על הראש, והנה ברוך השם, אני עולה ומתעלה. זה קהל קדוש ונכבד, היסוד של כל יהודי, ויהודי לקחת מהיום הזה, לבחור במה? אומנם בתורה ומשה עבדו, אבל להיות בתורה, הכוונה שהתורה כמו שהיא מאירה, גם שקשה לי, גם שכואב לי, וזה היה מיוחד בשרה. מי יודע להגיד מה זה בת קוף כבת 20? ככה הוא מביא רש"י. מה זה בת 100 כבת 20? אומר רש"י למה? לחטא. והיופי זה בת 20 לבת 7. אבל, לחטא. אבל שמעתי רעיון מדהים. מה זה בת 100 כבת 20? המזמור 100 בתהילים, מהו? מזמור לתודה. מזמור 20 בתהילים, מהו? יענך השם ביום צרה. מה היה מיוחד אצל שרה אמנו עליה שלום? גם שהיה למנצח יענך השם ביום צרה, גם שהיה 20 כף, היא תמיד ידעה להגיד לבורא עולם מזמור לתודה. וזה באמת קהל קדוש ונכבד, אני אומר את זה על עצמי, שטוב לך, הכל זורם, הכל עולה ומתעלה, אבל חס ושלום שיש איזה משבר, ריבונו של העולם כבר לא מהללים ומשבחים. וזה גולת הכותרת של מה? של האמונה. מה נברך? ומה מבורך, שהקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם דרך סלולה מבורכת לעמך ישראל בעזרת השם בבשורות טובות, והמקום הקדוש הזה בעזרת השם יעלה ויתעלה מעלה בכל המעלות כולן. יש לנו בעזרת השם ממש עוד 2-3 דקות הרב מגיע, אז נסיים באיזה רעיון שהכנתי והוא באמת מדהים. כל הרווקים והרווקות מעמך ישראל שיזכו לזיווגים טובים, בעזרת השם להקים בתים נאמנים וכשר בעזרת השם. הייתם פה בפסח, הרבה אנשים לא היו בפסח, סיפרתי פה משהו בפסח אמיתי, רבי אפרים צחק מזה, חבל על הזמן. לפני שבועיים, הרי הפרשה שלנו זה הזיווגים, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל זקנה, שאדם יהיה גם זקן וגם בעזרת השם בא בימים. אני זוכר באשדוד איזה זקן בגיל 90 בא לדוקטור, הוא לא, דוקטור, יש לי בעיה של סמים. אמר לו, עליכם בגיל 90 נפלת לסמים? אמר לו, לא זוכר איפה שמים את זה ואיפה שמים את זה, לא זוכר איפה שמים את זה. שאדם יהיה בעזרת השם עד 120 בא בימים, מלא בעזרת השם בזיכרון טוב ובאחדות. אז למה אני אומר את זה? לפני שבועיים, לפני שנאמר איזה רעיון עד שהרב יבוא בעזרת השם, גורם ורבנו הרב שליטה, משהו על זיווגים, רעיון מדהים. נסענו לקברי צדיקים, קצת להתחזק, היה שם איזה בחור, בגיל 40, מסכן לא מוצא שידוך. לא להתייאש,
אף פעם לא מאוחר. הייתי במועצה הדתית באשדוד, זוג בגיל 80 באו להירשם לנישואין. אמרו, ככה נזכרתם בגיל 80? אמרים, נעשה, ההורים לוחצים. יש את הבשו ממש מה שיש, יש עוד. לא לדאוג, יש שפע, ברוך השם השם. כן? הנה, הייתי לפני חודש, יום הולדת באשקלון, עשו למישהו בגיל 120. אמרו, מה נברך אותו בגיל 120? אמרו, אדוני, שיהיה לך יום נעים. מה יגידו לו שתפר שם? אז אף פעם לא מובחש, שתמיד יהיה. 80, 10 פעמים חי, גם. עלה שם בחור בגיל 40, ומסכן לא מסתדר לו עם שידוך. כל פעם שבא איזה קלה, אומרת לו, סליחה, איזה גיל אתה? אמר לה, אני 40 פלוס. אמר לו, זה הפלוס היחיד שיש בך, לא ראיתי כלום על הפנים. לא מסתדר, ופה, לא. מה עושים? פעם זה סיפר לי, זה אחד נפגש עם קלה, לעין הרע, מצא אישה, מצא חוב, ואם לידה מצא דוב, זה משהו חדש. ואמר לו, על ההתחלה כבר, מהנימוס. אמר לו, אולי מה עם אחותך? הוא אמר, פרה, שתבע ליד בית. זיווגים. אז הוא לא מסתדר לו כלום. מה עושים קהל קדוש ונכבד? הוא נסע איתנו לקברי צדיקים, אמיתי. עלה לקברי צדיקים, התפלל טוב, לא התייאש. משהו מדהים. ברמת הגולן שהיינו, נכנסה שם איזה דבורה לאוטובוס. ואתם יודעים, היום האוטובוסים, אין בחלונות. ישבה על מי? דווקא עלה ועקצה אותו. לא יאומן. ואתם יודעים, דבורה שעוקצת, מה קורה לה? היא מתה. אז מה הוא אמר? פעם ראשונה מי שמתה עליי. השתבח שמו שהוא מדהים. שמעתי שלשום, סגר וורט. השתבח שמו סגר וורט. ראיתם מה זה? עתו כי לא חלו רחמה, והיה שווה העקיצה הזו, אבל מה? כדי בעצם לזכו לזיווג טוב. ולמה אני אומר את זה? אפילו הרשעים הגדולים כמו לבן ובתואל שרצו להרוג. הם רצו להרוג את מי? את אליעזר. ולמה הם רצו להרוג את אליעזר? מה כתוב בהגדה של פסח? ביקש לבן לעקור את הכל. מה זה לעקור את הכל? אם חס ושלום הם מצליחים להרוג את אליעזר, הייתה בעיה מאוד גדולה ליצחק. כתוב בגמרא מסכת קידושין, אם אדם שליח לקדש אותו, ולא מוצאים את השליח או מת או משהו כזה, אותו אדם ששלח אותו יש לו בעיה להתחתן. למה? לא יודעים אם הוא קידש או לא קידש. אולי זה אחותו, אולי אחיינית שלו, אולי דודו שלו מחייבי כריתות, וזה בעיה. אם יצחק חס ושלום היה נודע לו שאליעזר היה מת, על ידי שרצו להרעיל את אליעזר, מה היה קורה? לכן כתוב ביקש לבן לעקור את הכל. והיה לבן ובתואל, שהם רואים את כל הנפלאות שקרו למה? לאליעזר. מה הם אומרים? מהשם יצא הדבר. גם אנו הרשעים מודים שהזיווג זה רק מהשם יתברך. לכן אני זוכר שהרב לסרי, שיבדל לחיים טובים, אני זוכר בפסח שנה שעברו הוא היה פה, הוא אמר יסוד נפלא, שכולם מביאים חתן וכלה, מה אומרים? מצא אישה, מצא טוב, וכולם אומרים בצחוק, אם לא מצא, עוד יותר טוב. הוא אמר זה אמיתי, אבל הצד החיובי. מה זה מצא אישה, מצא טוב? בן אדם שמתחתן אומר, מצא אישה, זה אני מצאתי. השם תודה, מלאכים תודה, אבל אני מצאתי. יש לי יופי, יש לי שכל, יש לי כסף, אני מסודר, אני מצאתי. אומר לקדוש ברוך הוא, מצא אישה, אתה מצאת? מצא טוב, תחיה עם הטוב הזה. עד שחס ושלום תצטרך את הקדוש. אבל אם לא מצא, מה זה לא מצא? לא אני מצאתי, זה הקדוש ברוך הוא מצא לי. לא מצא? עוד יותר טוב. למה? כי אתה מכניס ברוך השם את השכינה בפנים. תמיד אני אוהב לספר אצלנו בחורי ישיבות, איפה עושים פגישות? בלובי של הבתי מלון, כל זמן שלא סוגרים, אירוסין לא מגלים. למה? כל דבר סמוי מן העין. יש בו ברכה. איזה בחור, אני זוכר, בישיבה נפגש במלון, קונטינטל, עשה פגישה, תוך כדי פגישה נכנס חבר שלו מהישיבה. עכשיו לא נעים לו להגיד לו שזה הקלה שלו. דוד, תכיר אותה, זו בדודה שלי. אמרו לו, אני מכיר אותה, גם לפני שבועיים הייתה בדודה שלי. השתבח שמו, כלומר, כמה שאדם ירוץ ויסתובב, מה שמגיע לו, אפילו הרשעים הללו אומרים, ויאמרו מהשם יצא הדבר. אז אני רוצה לסיים במשהו כדי שבעזרת השם תהיה שפע וברכה לחתן ולכלות בקרוב להקים בתים נאמנים וכשרים, יסוד נפלא. אנחנו בעזרת השם מברכים בשבע ברכות, אשר ברא ששון ושמחה. כולם אוהבים את הברכה הזאת, חתן וכלה. מה עוד? גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה. אחד אמר לי, כבוד הרב, אפשר לשאול שאלה? למה זה הכל לשונות של נשים? גילה, רינה, דיצה, חדווה, שלום. מה שלום עושה פה? אמרתי לו, שלום זה היה נהג של ההסעות, הוא לקח אותה לשם, לא ידעתי. לפעמים בחור, גם שהוא מתחתן, ראיתי בספרו של החפץ חיים, יסוד נפלא, גם שמתחתן, מה הוא אומר? אשתי כפרה עליה, התחתנתי, זו אשתי. אבל לפעמים עולה לו מחשבה, זאת שנפגשתי איתה לפני איזה שנתיים, מבחינת כסף, אין דברים כאלה. אם הייתי מתחתן איתה, הייתי מחסם מזמן את התקליטן ואת הדי-ג'יי. וזאת לפני 4 שנים שנפגשתי איתה,
מבחינת יופי ומשפחה אין דברים כאלה. חס ושלום, גם בן אדם שמתחתן, על מה הוא יכול לחשוב? על מה שקרה. איך הברכה מתחילה? כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. מתי לך בביתך כל ששון וכל שמחה? אם תשכח את גילה, את רינה, את איצה, את חדווה, תשכח הכל, אתה תזכה ותשב לכל חתן וכל כלה. אבל יש פה רמז יותר עמוק לסיום. מה זה גילה, רינה, איצה וחדווה? הרבה מכירים אולי את המשל או לא. היה פעם אדם לא עליכם בדיכאון ועזב את הבית, פרנסה, שלום בית, לא כל כך טוב. אמר אני הולך, עוזב את הבית איפה שהרוח תיקחני. רוח צפונית מערבית, דרומית מזרחית. תוך כדי שהוא מערער, ידיים אחורי הגב, נכנס לארמון של המלך בלי רשות. ולא עליכם גרד לו הגב. הלך לעית של המלך, מה עשה? שם שם איזה גירוד. המלך יוצא, שדמעה כזה חוצפן, נכנס בלי רשות, בוא לפה. למה נכנסת? המלך מחילה, נכנסתי פה בלי כוונה. סתם פשוט. טוב, בעזרת השם את הסיפור הזה נמשיך לך מכן. יחיד לדג ולמרבבה, יברך לגמרה רבה, אשר תנפשי אהבה באהבה וברוב חיבה, באהבה וברוב חיבה. ברוכים הבאים בשם השם מורנו ורבנו. תודה רבה, חזקו ואמצו. גם אתה יותר נוח.